ספר חדש תמיד מרגש, והנה אתה מאיר חרמון עם... אתה תציג את הספר שלך, למה אני צריך להציג? בהחלט, הספר שלי הוא דרך הניגודים בפשט המקרא. יצא לפני 3 חודשים בהוצאת ניב. אוקיי, דרך הניגודים. אז כבר אנחנו מבינים שהחיים שלנו הם עם המון ניגודים, אפילו יש כאלה שמדברים בסוציולוגיה על ניגוד משלים, מדברים שהם כאילו הפוכים, אבל כן מפשיר... כן. רגע, נעלמת לי. לא יודע מה קרה. כן, עכשיו טוב. אז הספר מדבר על ניגודים, ואנחנו מכירים את המונח ניגוד משלים, ואתה בעצם מחפש את הניגודים כדי לתת איזושהי משמעות אחרת ליהדות, לספרים. בוא תסביר. כן, לתנ"ך. אני מתמקד בתנ"ך, בתוך התנ"ך ונשאר בתנ"ך, והפועל יוצא ממנו. עכשיו, זה נכון שאומרים זוגות של ניגודים, וניגודים זה משהו... סטנדרטי כזה, עובר לסוחר, משוררים מדברים עליו, פילוסופים, יחד עם מה שהתכוונת לאחדות הניגודים, גם מושג מאוד ידוע. כל זה טוב ויפה, מה שאני מצאתי, שזה ב... לא כמו שמטבע עובר לסוחר כזה, מונח סימטרי כזה, שמשתמשים בו ובעצם לא אומר כלום, מצאתי שהתנ"ך משתמש בו אחרת. שהניגודים אצלו זה כבר מובנה בתור תהליך ולא בתור משהו סימטרי של ימין ושמאל. אז בואו תנסה באמת להוביל אותנו דרך דוגמאות כדי שנבין את הרעיון. כן, אז הדוגמה שבה גם ממי ששם לב, השער של הספר נמצא, זה העורב והיונה, שהם בסיפור סוף המבול עם נוח. אז זה כדוגמה של האות של התנ"ך, יש... אמירה דרך הניגודים האלה. לרוב לא שמים לב לך שהעורב שם, בגלל שהיונה, כולם מכיר, כל ילד בגן מכיר את היונה עם עלה של זית. אם תשימו לב, אצלי העלה של זית הוא ביניהם ולא אצל היונה. למה? כי אם קוראים טוב את הסיפור במדויק, לפי בדיוק מה שכתוב, אז קודם הוא הגיע העורב. והוא לא עשה, פסוק אחד יש עליו, הוא לא הביא תוצאות. אבל מה שמעניין שבפעם הראשונה שהיונה נשלחה, גם לא הביאה תוצאות, בדיוק יצאה וחזרה בדיוק כמו העורב. המקרא יוצא מגדרו להגיד לנו שהם שניהם באותו סיבוב, לא קרה כלום. בפעם השנייה שנוח שלח את היונה, אז היא חזרה. ומשלימים את המסגרת הסיפורית שיצאה פעם שלישית, וגם בדיוק כמו העורב לא יספה שוב אליו עוד. כלומר, שהניגודים במקרא לא באים להגיד עורב לא נחמד, הוא שחור וזכר והיונה היא לבנה וצחורה וכל כך נחמדה, אלא באים להגיד לנו מסר אחר בסיפור שהוא מתחיל משהו כזה ניטרלי שלא הביא הרבה תוצאות, אבל מתקדם משם במין תהליך כזה שבתוך הסיפור יש מין התקדמות תהליכית שקורה משהו שם. ומה שקורה באמת זה לא שהיונה עדיפה ונחמדה יותר, אלא שמי ששינה את הסיפור זה נוח בעצמו. כי את היונה בפעם הראשונה שנשלחה, הוא שלח ידו ויקחה אליו אל הטבע, וזה מה שהביא את התוצאה. אז הסיפור, דרך הניגודים שלו, מביא לנו מסר אחר מאשר יונה יותר טוב מעורב, שזה בעצם לא אומר הרבה. אז מה אתה עושה עם כל האמירה שהיונה היא משכינת שלום? אתה יודע, היום אנחנו משתמשים בזה, יונה עם מלא של זית זה כבר השלום. כן. ואני לא בטוח באמת שהעורב הוא כל כך רע, אני לא מקבל את זה, אני לא חושב שבעלי חיים הם רעים, טובים. יפה. אתה יודע, אתה יכול להגיד רק שהם רעבים, אז הם עושים את מה שצריך מי שרעב. אז זה הרבה יותר מזה, כי היונה... בסיפור שלנו פה של סוף המבול היא בעצם הפעם היחידה שנחמדה. היא מופיעה עשרות פעמים בתנ"ך, ולרוב היא מופיעה בתור לא נחמדה בכלל. היא הומה ליד חורבן, כתוב עליה חרב היונה וחרון היונה פעמיים. יושע אומר עליה שהיא יונה פותה חסרת לב.
אז את אומרת שצריכים להסתכל לא על התכונות של היונה, אלא איך היונה מתפקדת בסיפור הזה. אז מי שהולך בהפגנות עם שלט של יונה, הוא פשוט שטחי קצת, לא קרא טוב את הסיפור. לעומת את העורב, השחור והלא נחמד הזה, שהוא כאילו אינטרסנט ולא תרם לנוח הרבה, יש סיפור אחר בתנ"ך שהאהובים קלקלו, כלומר החיו את אליהו שנתיים במערה שהוא התחבא. כלומר, מבחינת הסיפור שפה יש לנו התחדשות של האנושות, אחרי המבול, אחרי כל החורבן הזה, זה אפיון מסוים שהמקרא בחר להביא שני אהובות שבמקומות אחרים הם בכלל בתפקידים אחרת לגמרי. אתה יודע, אינטואיטיבית... זה לא הדמויות. אינטואיטיבית אני הולך לאחיתוף, אני הולך לאחיתופל כרגע. לצד אחיתופל? כן, שמה? זאת אומרת, אתה ממש מזמין אותי לשם. לצד אחיתופל, שהוא כאילו ידע לתת עצות טובות, אבל ברגע הנכון הוא נתן עצה שגמרה על דוד המלך, נכון. זאת אומרת שלא כל מה שאנחנו מפרשים בצורה אחת, הוא באמת אפשר לפרש אותו בצורה אחת, אלא באמת יש גם את הניגודיות, ואיך זה מתכתב באמת עם העניין של הפנים הרבות לתורה? נכון, אפשר ללמוד תנ"ך מהמון זוויות, והמון כיוונים היסטוריים וגיאוגרפיים וצבאיים וצמחיים ו... קוסמים, והמון המון גישות לאיך לעיין בתורה, והכל מצוין, כי אני באמת חושב שהתנ"ך הוא בלתי נדלה, אפשר לדלות ממנו המון דברים, ולדעתי הוא מין מפת דרכים כזאת, הוא בכלל לא בא לכפות איזה תמונת עולם, תעשה ככה א' ב' ג' ואז הכל, זה ממש לא, הוא מפת דרכים ששמה בפנינו שיקוף של המציאות, ובתוך מפת הדרכים הזאת, יש פה ושם הצבעות של כיוונים שאפשר להתרומם, להתעלות, להתפתח מתוך המפה הזאת. וזה האתגר של כל אחד, ולכן התנ"ך הוא בעצם מדבר לחיים של כל אחד, וכל אחד יכול למצוא בו מובנים אחרים רלוונטיים למציאות שלו כרגע, עם איזשהו מסר רוחני יותר, נעלה יותר. עכשיו, יכול להיות שזה נובע, הניגודיות הזאת, שהרבה אנשים כתבו, ובעצם זה סיפורים שנאספו מהמון מקורות, ולא היה איזה מישהו אחד או מישהי אחת שיעבדו את זה ויעשו את זה, איזה סיפור קוהרנטי? שאלה ממש מדויקת, כי מה שמצאתי, שהניגודים זה לא משהו פרשנות שאני בא, או מצאתי פה איזה רעיון מאוד נחמד, מצאתי, ולכן כתבתי את הספר הזה, שזה מאוד מאוד שיטתי לאורך כל המקרא, הדבר הזה של הניגודים, שיש איזה מין ארבעה שלבים שמשתמשים בניגודים האלה, שאמרתי מראש, הם לא סימטרים ימין ושמאל, למעלה ולמטה, מין משהו שווה ערך, אלא זה מתחיל ממשהו סטנדרטי, נמוך, אפשר להגיד, כמו שהעולם נראה, התחיל מחושך, עליו נוסף משהו שמשדרג אותו, מעלה אותו ברמה, זה דבר ראשון, שיש כבר מראש תהליך מובנה בתוך הניגודים האלה. הדבר השני, ברגע שיש תהליך שהוא תהליך של עלייה, דוגמה הכי שממחישה את זה, זה פרשת ציצית. היא מתחילה מכנף הבגד, ונותנים על כנף הבגד טיל תכלת, שזה כאילו מסלול ישיר למקום הכי גבוה בעולם האמונה היהודי, שזה על מצחו של כהן הגדול בעבודת בית המקדש המפוארת. אז הפרשה הזאת כבר מראש מכניסה מין תהליך כזה, מהפשוט הבנאלי השולי לכיוון למעלה. בתוך התהליך הזה, זה אפשר להגיד השלב הראשון, יש תפנית בתוך הדבר הזה, למשל בציצית, ונתנו, אתה צריך לעשות משהו, לפעול משהו, כדי לממש את התהליך הזה שבאמת יגיע, למשל אמרנו קודם על נוח, הוא הושיט ידו ויקחיה, ואז הוא מימש את התהליך הזה של מין שדרוג בין שתי הדמויות האלה. בשלב הרביעי יש משהו מאוד מעניין, שזה מסכם את העניין, ולרוב לא שמים לב, שהסמלים עצמם שמימשו את התהליך הזה, שהתהליך על גבם, בעצם הסמל בסופו של דבר
יורד מהתמונה. אנחנו נשארים עם המסר עצמו של התהליך, בלי תלות בטריגר או בדמות הזאת, או במצב הבסיסי שהתחיל את התהליך. אתה אומר שאתה רואה פה במחקר שלך משהו שיטתי, אז מה הסיבה לסוג כזה של חשיבה או של הצגת דברים? אמרתי, המפה היא כאילו ניטרלית, יש לך כל מיני סיפורים ומונחים וככה, אבל בתוך הדבר הזה מצביעים לאדם, לכל אדם, דרך אגב, אני לא חושב שזה עניין של אמונה או משהו כזה, זה סיפור של המקרא, בתוך הדבר הזה מצביעים, מאתגרים את הבן אדם להעלות את המיד מתוך המצב הבסיסי הזה. כלומר, ומשתמשים בהמון אמצעים, בהמון סיפורים מחדש, כי כל אחד מדבר אליו משהו אחר. אחד מדבר אליו היונה, השני מדבר אליו הקשת בענן, שגם שם יש את הניגודים האלה. כל אחד מוצא איזה משהו שמדבר אליו, מתחבר לכתוב שם. ואם הוא קורא במדויק את המילים המסוימות שבהם המקרא משתמש, הוא רואה שם את התהליך הזה, שבעצם האדם עצמו מצטרף לתהליך וזאת ההנחה שזה יעשה לו משהו בכיוון יותר למעלה, באופן כללי. אם אני אגיד משהו, אתה יודע, בעקבות מה שאתה אומר, שבעצם אם אני רוצה להתחבר ליותר אנשים, אז אני נותן להם בצורה הזאת יותר אופציה להתחבר. כל אחד יכול להתחבר אל הסיפור בצורה אחרת, בדרך שנוכל לו. קצת חנוך לנער על פי דרכו. כל אחד יכול להתחבר לסיפור, וכל אחד מתחבר לסיפורים מסוג שונה. אז יש המון סיפורים שאחד הקרב בין דוד לשאול, דוד סליחה לגוליאת, זה עושה לו את הדבר. השני מדבר למשל על הריצות שהיו בתנ"ך, שמי אברהם, מיעקב, כמו ריצה עם, על הבאר, כל אחד מן, יש כל אחד אפיונים שלו, וכל אחד מהם יש לו טריגר מסוים ש מתחבר לא, זה לא כך לראש, אני אומר, אלא יותר אני קורא לזה חבות, למשהו יותר כולל. הראש כולל כל ההוויה של הבן אדם. אפשר להגיד גם לרגש. גם הרגש, אני נמנע מלהגיד רגש, כי אז הופכים, אתה אומר, לא, זה לא לוגי, אלא זה רגשי. לא, אני מתכוון למשהו כולל, שזה הרגש והלוגיקה, והאהבות והניסיון של בן אדם והשאיפות שלו והאידיאלים שלו, כל זה כמשהו אחד כולל. לכל זה הסיפורים שלה או הציונים, הפסוקים המסוימים של התנ"ך מתחברים, כאילו נוגעים בבן אדם וזה מעורר אותו לקרוא יותר טוב מתוך סקרנות מה כתוב שם בדיוק. מאיר, אני אשאל אותך שאלה שאולי תראה לך סתמית ובשמה שואלים אותה. איך הגעת לזה? זאת אומרת, למה התחלת לחקור את זה? אוקיי, אני באמת לא התחלתי ללמוד כמשהו נורמטיבי מיד אחרי שמסיים את הצבא, אני דרך אגב בוגר מלחמת יום הכיפורים, אז היה תהליך קצת יותר ארוך לקח, ואחרי כמה שנים חזרתי, התחלתי ללמוד, והתחלתי ללמוד פילוסופיה ומחשבת ישראל, ב-BA, באוניברסיטה העברית. ב-MA אני ראיתי שהפילוסופיה זה קצת יותר מדי מילים שבאמת לא מובילים למשהו, לא נוגעים באמת בבן אדם, אלא זה עיסוק במין רעיונות שככה חסרי ממשות מבחינתי, אדם אחר יכול למצוא בזה עולם עודו, בסדר גמור. בתוך מחשבת ישראל האמת היא שנפגשתי עם פרופסור נחום מגד על מיתולוגיה של דרום אמריקה, של אינדיאנים בדרום אמריקה, וראיתי ש הרעיונות שם הם מאוד דומים לרעיונות המקראיים, רק בלבוש אחר. ופתאום התבשלתי בעניין הזה שיותר חשוב המסר המוסרי, אפשר להגיד, הערכי, הרוחני לבן אדם, ופחות אם זה קשור בסיפור כזה או בסיפור אחר. את עבודת הסיכום שלי ב-MA עשיתי אצל שני מנחים, זה אז לא כך מקובל, אצל פרופסור אידל ופרופסור מגד, כשני מנחים. ועשיתי על התנינים הגדולים של בראשית, פרק א' בבראשית. משם הכל התחיל האמת. ולכן אני גם אציג את הספר השני שלי, הקודם כלומר, שלפני 10 שנים יצא, שזה דרך הסמל אני קורא לזה, שפה זה
הלוויתן, שהוא חלק מהתנינים הגדולים, שממנו יוצאים כל מיני דברים, כי התנינים עצמם הם זוגות, שהם מכילים את כל הפערים הזוגיים, ראשית ואחרית, וגדול וקטן, וים ויבשה, וטוב ורע, הכל נמצא שם, ומשם התחיל מסע כזה, שראיתי שזה משהו מדבר, קורה לי, ולקח לי באמת איזה... אז מאיר, בעצם זה מה שמעסיק אותך בספרים, ספר קודם וספר העכשווי, ואתה בוחר לכתוב ספרות שהיא לא לעבודת דוקטורט או למחקרים אקדמיים, אלא זה משהו שיקראו אותו עם ישראל, כל מי שרוצה. אפשר לשלב, אני לא אומר שלא, אני התחלתי דוקטורט פעמיים, זה פשוט לא הסתייע מבחינות אחרות, לא, היו סיפורים מפני עצמם, אבל באמת, אני מוצא שהספר ערוך עם המון הערות שוליים והמון דיוקים במה, והמון הקשרים למקומות אחרים, אבל אני מגיש שזה דרך הניגודים בפשט המקרא. אני עם הטקסט, ואני ממליץ לכל אחד, ואני חושב שהיום צריך לחזור לזה, יש לנו פרשנויות מכאן עד לדוח השעה, ולרוב בני אדם אומרים, יש כל כך, מי אני הקטן שהתחל, אני צריך להסתמך על ענפים גדולים ולקרוא מה כתבו לי ואיך להבין. אני אומר, נכון, טוב מאוד, אבל לדעתי המון פרשנויות באות להדגים מה אפשר לראות בניואנסים של הטקסט, ואיך אפשר למצוא שם דברים חדשים שהם מדברים אליי. אני חושב שהגיע הזמן היום, חזרנו כן אחרי 200 שנה של נדודים בכל מיני מקומות וסודות זרים גם, לחזור לתנך, לקרוא כל אחד בחברות אותו ומה, וללמוד מחדש. אני חושב שזה נעשה היום, אבל חסר קצת האומץ להסתכל, אני ואתם מותר לי, כתוב, אני חושב שזה טקסט שהוא עולם ומלואי שם, ולמצוא את לפי הסקרנות שלי ולפי האקטיביות של החיפוש שלי ולפי איך זה מתקשר לחיים שלי, למצוא בו אמירות שמתאימות, שמדברות אליי, שמקדמות את רוחי. אני מקבל כל מילה שאתה אומר, רק יש פה כל כך הרבה זרמים אצלנו ואומרים עשה לך רב, וכל רב נותן את הלכותיו, פרשנויותו ופסיקותיו. כן, אני שמעתי משהו הרבה יותר עצוב מזה, שלפני כמה שנים היו שני בתי ספר שביקשו מהשם הזרם הדתי, בנות משהו, שניסו לחבר אותם עם איזה בית ספר בתל אביב חילוני לגמרי, והיה זה משהו של קוד לבוש, הם לא הסכימו או לא לשבת, לא יודע בדיוק מה, ואז שאלו, אני זוכר, אני חושב שהיה אירון לונדון, שאל את המנהל של בית ספר החילוני, שבסוף הוא שבר את העניין, אמר, אבל יש לנו בסיס שהוא תנך, שמשותף לכולנו, אפשר לפחות לצאת מזה. הוא אומר, התנך כבר לא מדבר, כל אחד יש לו את הפרשנות שלו, וגם את התנך אי אפשר לקרוא. אני, זה ממש עשה לי עצוב, כי לדעתי התנך הוא באמת הבסיס המשותף שלנו, ואף אחד לא צריך להגיד, לא, אסור לי לקרוא כמו שאני קורא, כי מישהו אחר אומר לי איך לקרוא, אני חושב שזה לא נכון. התנך, המקרא זה אותה מילה בדיוק, לא צריך להתבלבל, תנך, מקרא זה שתי מילים שאפשר להשתמש בכל, זה לא שייך למגזר כזה או אחר. התנך אומר לי, תקרא, תעיין, יש שם סודות, יש שם, לא סודות במובן המיסטי, אבל יש שם דברים עדיין לא מפוצחים, עדיין שכל דור יכול מחדש להבין, לקרוא, לחדש לו על הכרה שלו, על הצרכים של, על השאלות של הדור. והגית בו יומם וליל, שזה בעצם תחזור כל פעם לטקסטים, וזה גם לא מחייב שבפעם הראשונה תבין את מה שתבין בפעם השנייה, או בשלישית, או ברביעית, ולצערי יש פה איזה קיבעון, זאת אומרת כאילו יש רק פרשנות אחת, ותמיד בכל ויכוח אני אומר, רגע, תשים שני יהודים, כמה דעות תקבל, זאת אומרת על כל דבר, אז על מה לריב? יפה, אז בעניין של הריב, הפרק המרכזי שאני מגיע לה בספר, בגלל שמדברים על ניגודים, מדברים על איך להסתכל, ושיש תהליך בין ניגודים, בפרק המרכזי זה מגיע לשאלת המחלוקת, שזה בעצם מה שאתה
שואל אותי עליו היום, ולכן אני לא הולך לכתוב עוד ספרים, אלא אני הולך לדבר על הספר הזה, ובאמת תודה על הבמה שאתה הזמנת אותי אליה היום, להגיד שיש פה איזה אי הבנה, אני חושב שהיא די פשוטה, שהתנ"ך אומר לנו שיש דרך להסתכל על מחלוקות, בניגוד למה שאלפיים שנה כולנו התחנכנו וגדלנו איך להסתכל על דברים, שזה מן חשיבה יוונית כזאת, שהיא מבוססת על חיפוש אמת ועל לוגיות של העניין, ואם אני מוכיחים לי שזה א' הנכון, בכך זה אומר שזה נגד ב', אז יש לי או א' או ב'. התנ"ך, כמו בדוגמאות שהבאתי, ואני אומר שהספר מלא דוגמאות, ושוב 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 רואים את זה, התנ"ך אומר לי, זה גם וגם. יש מחלוקות, מחלוקות הן טובות, מחלוקות הן נועדות לבירור הדברים, כן? אבל זה גם וגם, העורב בדיוק כמו היונה, הם שניהם זכותם להתנהג כמו שהם מתנהגים, ומי שעושה את הסיפור אומר, זה לא תכונות שלהם, אלא מישהו אחר שהפעיל אותם בסיפור הזה, גם זה וגם זה, והשאלה הגדולה שלנו היום, ואנחנו רואים את זה יום יום בעיתונים, וזה זה, זה מצב, ואני חושב שגם בשנים האחרונות עוד יותר ועוד יותר, ואני חושב שזה מין טעות, לא טעות, זה, התגלגלנו למצב הזה, אבל לדעתי מסתכלים על הניגודים שבמקרא, ולומדים מהם שזה גם וגם, וכל השאלה היא לא איזה צעד צודק או יותר נכון, או נוגע באמת היותר עליונה, אלא עם כל זה שיש צדדים שונים וניגודים, וכל אחד זכותו להיות שם, וכל אחד צריך לברר עד הסוף מה הוא אומר ומה זה אומר, השאלה עדיין מכל הדבר הזה, היא אומרת, איך משתפים פעולה, איך משלבים את הדברים ביחד, לא להפוך את האחד לשני, שזה מין משאלה כמוסה של כל צד שהוא מתווכח עם השני, לא אני אראה לו ואני אוכיח לו ואני אראה שאני צודק והמפלגה שלי יותר טובה, לא. השאלה עדיין עם כל זה שכל אחד נשאר ותורם את חלקו, עדיין השאלה הגדולה היא, ואני חושב שכנראה, עם ישראל אולי, אני מקווה, גם אמור להראות משהו בעניין הזה, מתוך ההבנה של המקרא, איך זה גם זה וגם זה, שניהם לשם שמיים, שניהם אנחנו רוצים אותה מטרה משותפת. דעתי זה מין הבנה בסיסית במקרא, שהיא חסרה, שהיא פשוטה, היא לא איזה מין סוד גדול ונביא היום, לא, זה דבר נורא פשוט, פשוט אנחנו התרגלנו ב-2000 שנה האחרונות, לראות ניגודים שהם מתנגדים אחד לשני, לא, הניגודים הם באים להפרות, אבל השאלה היא איך אנחנו משלבים אותם בחזרה יחד למטרה משותפת. תודה. לסיום, מאיר, אני אקח את מה שאתה אומר, דיברנו על היונה ועל העורב, נצא לטיול בגן סאקר בירושלים או בכל מקום, ונראה שיש שם גם יונים וגם עורבים, אז הכל בסדר. ממש ככה, כן. אבל אנחנו צריכים לראות את זה קודם כל, וכן, לא להגיד, אני יותר מתחבר ליונים, וכן, ומי שזה, אני בכלל מזלזל בו, מה הוא עושה עם האהובים, כי הוא לא מבין מה, נכון, אתה צודק, להסתכל על הטבע, להסתכל על הבסיסים, ומשם לעלות למעלה יותר. מאיר חרמון, תודה רבה על הספר, ותודה רבה על המחקר שאתה עושה על החשיבה, וזה עושה טעם לעוד. תודה רבה. תודה רבה על ההזדמנות.